היי, בואו תחשבו רגע על הבית שלכם. כמה טלוויזיות יש בו? ומכשירים סלולריים? בטח גם טאבלט או שניים, וכמובן מחשבים ניידים. הבית הישראלי הממוצע צורך היום כמויות אדירות של מדיה מהאינטרנט ותכני וידאו באיכות HD. והכל צריך לעבור ברשת הווי-פיי הביתית. לא נשמע לכם עמוס קצת? הכל יתחיל לטוס עם הסופר ווי-פיי, הסטנדרט החדש של הרשת הביתית. הסופר ווי-פיי עובד בשתי רשתות אלחוטיות המשדרות בתדרים שונים בו זמנית. תדר 2.4 ג'יגה הרץ הרגיל ותדר 5 ג'יגה הרץ המתקדם המשדר ללא הפרעות. אז בואו נראה איך זה עובד. קצב העברת המידע המהיר שנתב הסופר ווי-פיי מאפשר לכם לצפות בשידורי וידאו HD של תכנים ברשת במספר טלוויזיות בו זמנית בצורה חלקה וללא הפרעות. קודם כל נחבר את הנתב. בטלוויזיה הראשונה נתחבר ליוטיוב ונצפה בשידורי פול HD. בטלוויזיה השנייה נצפה בשידור פול HD דרך אתר וימאו. בואו נחבר גם מחשב נייד ברשת הביתית. הטלוויזיה השלישית מזהה את המחשב ונעביר ממנו וידאו פול HD. גם מהסמארטפון אפשר להעביר תכני HD. פשוט מפעילים את אפליקציית ה-DLNA והנה. הנתב גם יודע לתפקד כסטרימר. נחבר הרדיסק חיצוני בחיבור USB, ננגן את הסרט בטלוויזיה חכמה, והנתב ישדרו אלחוטית ישירות לטלוויזיה. 5 שידורי HD בו זמנית. אם הייתה לי כאן עוד טלוויזיה, הייתי מחבר גם אותה. סופר ווי-פיי כבר צופה לעתיד ומגיע עם תקן 4K Ready. טלוויזיות ה-4K, שנקראות גם אולטרה HD, הן הסטנדרט החדש של איכות צפייה, הכובש את העולם ומאפשר רזולוציה גדולה פי 4 מזו של הפול HD. בעתיד, כשתכני 4K התומכים בטכנולוגיה יהיו זמינים בארץ, ניתן יהיה לצפות בהם באמצעות הנתב. החל מהיום, הסופר ווי-פיי הוא הסטנדרט החדש של הרשת האלחוטית. בתוך זמן קצר, יהיה בכל בית בישראל.